על הקטע של החמישה סעיפים שרבי נחמן מברסלב טוען על השכל הגדול של אלוהים, של אלוהים. ורציתי לשאול, הוא הגיע לסוג הבנה מסוימת, איך אני יכול לתת לזה חזקה כדי להישען על זה ושזה לא יהיה חשיבה בחלוף? אני אגיד לך, אנחנו הסברנו בווידאו שם את החמישה דברים שרבי נחמן אמר שאלוהים חושב שונה ממך. רבי נחמן, אם היית פותח את הספר, תראה, אני, היא, שמנו קישור להרצאה, אבל אני לפני כן גם שמתי קישור לטקסט המקורי של רבי נחמן. עכשיו, רבי נחמן בטקסט המקורי, הוא כתב מה צריך לעשות כדי שיהיה לך את החמישה האלה. נכון, כי לא הסברנו את זה בווידאו. בווידאו הסברנו, אם תעשה משהו, מה תקבל בסוף, אבל לא כתוב מה לעשות. נכון. אבל רבי נחמן אומר שיש דברים ספציפיים שאתה צריך לעשות, כדי לקבל את החמישה דברים האלה. מה זה הדברים? מה? אבל אני צריך להיזכר. אז אני אנסה להיזכר, אבל יש דברים ספציפיים. הוא אומר, אישה נאה, דירה נאה וכלים נאים. כן. רבי נחמן אומר, יש שלושה דברים, שאם יהיה לך אותם, אתה תגיע לשכל של אלוהים. אתה צריך אישה יפה, דירה יפה, ורהיטים יפים. זה מה שאתה צריך. זה כתוב, לא זה הוא מתכוון. אבל הוא הסביר מה הכוונה, לא, הוא גם הסביר למה הוא מתכוון. כי זה התראה שלו כל הזמן, אני קורא, אני חושב אישה יפה, זה לא אישה יפה. לא, אבל הוא הסביר, אבל הוא כתב מה הכוונה אישה יפה. אבל הוא הסביר, הוא הסביר. הוא אמר אישה יפה, הוא אמר, הגוף שלך זה נקרא אישה. הנשמה שלך זה האיש, והגוף זה האישה. מה זה אישה יפה? אישה יפה, הכוונה היא שיהיה לך גוף יפה. מה זה גוף יפה? שיהיה לך גוף שאין לו הרבה תאוות. שהגוף שלך לא יהיה לו המון תאוות כל הזמן. כי אם יש לך, כאילו נגיד אומרים, תראה איזה אישה מכוערת, נגיד מה, אתה נשים המכוערת הזאת? אז כאילו, מתכוונים להגיד, כאילו, תראה איפה, באיזה גוף דפקו אותך, בתוך גוף כזה שכל הזמן נמשך לי לתאוות. כאילו, איפה נפלת? כאילו, קחו את הנשמה, וזרקו אותה לתוך גוף שכל המה הולך אחרי תאוות. אומרים, עם איזה אישה נפלת? אתה מבין? זה נקרא אישה יפה, הכוונה היא שתהיה לך אישה, שיהיה לך גוף שהוא יפה, זאת אומרת שהוא לא נמשך, הוא לא הולך כל הזמן אחרי תאוות גשמיות, הוא כאילו מחפש את הרוחניות ולא מחפש את הגשמיות. אישה יפה, דירה יפה עכשיו. מה זה דירה יפה? רבי נחמן אומר, דירה יפה, הכוונה היא, מה זה דירה? מקום שאתה מכניס בתוכו אנשים. דירה זה מקום שאתה מקבל אליך אנשים, שאתה נמצא בתוכו ואתה מקבל אליך אנשים. רבי נחמן אומר, דירה יפה, הכוונה היא שתהיה לך יראה יפה, זאת אומרת שתהיה לך, יהיה לך כאילו כלי יפה לקבל את השכל, ומה הכלי הזה? זה יראה. כאילו יראת שמיים, זאת אומרת שכאילו תתייחס לזה בכבוד. זאת אומרת, אם אתה מזלזל במה שמסבירים לך, אתה יכול לעשות כלום. אם אתה מזלזל במה שמסבירים לך, זה נקרא אין לך דירה יפה. אתה כאילו מזלזל ב... זה סתם, אין לך יראה, אין לך יראה. כאילו אם אתה מזלזל, זה כאילו אתה לא נותן לאלוהים להיכנס אליך הביתה. אתה כאילו אומר, זה הרבה אתה יצא שיקשר בחוץ. אתה מבין? אז זה נקרא שאין לך דירה יפה. אז מה זה אומר שאתה צריך? אתה צריך דירה יפה. מה זה אומר דירה יפה? אתה צריך להתייחס לשכל הזה, ללימוד הזה, ביראה. כאילו שאתה... תבין לו, תכין לו. ביראת כבוד, לא, ביראת כבוד. וכמו שאתה רואה מלך, שאתה רואה מישהו וכאילו מתייחס אליו בצורה מכובדת. אתה אומר, כאילו, צריך לכבד אותו. וכלים נעים. מה זה כלים נעים? כלים נעים, מה זה כלים? כלים יש שאתה שם בתוכם דברים. אז רבי נחמן אומר שאתה צריך שיהיה לך כלים נעים. מה זה כלים נעים? שיהיה לך תלמידים טובים. אתה צריך שלך יהיה תלמידים טובים. בתוכך, כאילו. בטוח. אז מה? מה זה אומר תלמידים טובים? תלמידים טובים הכוונה בחוץ. אתה צריך למצוא אנשים שמוכנים שאתה תלמד אותם את מה שלמדת קודם. זה נקרא תלמידים נעים. אתה צריך... אז אני צריך כלים. כן, בדיוק. שאתה כאילו שופך אליהם. שופך אליהם את מה שלמדת. מה שאתה שופך אליהם, אתה כאילו מרוקן את עצמך, ואז אתה מקבל נוסף. כן, סרקולציה. זה כאילו כמו, אני נגיד, שופך לך, עכשיו אתה רוצה נשים עוד, אתה צריך את מה שיש לך לשפוך החוצה. לשפוך אותו החוצה, אני אשים לך אחד חדש, נחליף לך. עכשיו, מה זה אומר פרקטית? זה אומר שאתה צריך לחפש, אם זה מנתך, אתה צריך לחפש אנשים, כלשהם, שמוכנים לשבת ללמוד איתך את הנושאים האלה, ושאתה אפילו תלמד אותם. זאת אומרת, אתה צריך לבוא למישהו, ולהגיד לו, תגיד לי מה לא טוב לך בחיים, אני רוצה לפתור לך את זה, אני רוצה לעזור לך, אני רוצה, ואתה צריך את מה שאתה יודע לסביר לו. אז
אז זה לא סוג של אימון מסוים? כן, אבל אתה צריך להיות המורה. אני צריך להיות המאמן. כן. אתה צריך להיות המאמן. אני תלמיד שהוא מכיל מפרים. כן, לא, לא מספיק, לא מספיק. לא מספיק. אתה צריך לתרגל את זה שאתה גם מלמד אחרים. אתה צריך לתרגל לא רק להיות... אתה אפשר להגיד משהו לגבי זה? רגע, שנייה. זה נקרא הפצה, להפיץ את ה... זה ההפצה בעצם. יש שמש וירח. אתה בתרגולות שלך, כשאתה שומע אותי, אתה מתרגל להיות ירח. מה זה שמש? השמש היא מהירה, הירח מקבל את האור. עכשיו, אתה מתרגל להיות ירח. ואתה צריך גם לתרגל להיות שמש, למרות שגם הירח הוא מהיר חזרה. מה זה מאוד פרקטית? זה אומר, אתה צריך, אני בזמנו שאני חיפשתי את עצמי, אתה תגיד מה שאתה רוצה, מה רצית אתה להגיד? רציתי להגיד שזה המחלוקת, שזה גם, גם כשאתה מדבר, לדעתי, גם כשאתה מדבר עם מישהו, אפילו בוויכוח, חוץ מהלימוד, גם בוויכוח, הוויכוח עצמו מראה איפה המקומות החלשים שבך. איפה אתה מרגיש, איפה המקומות שאתה לא, שיש לך ספק בהם שמה... כאילו, זה כמו שאתה צריך ללכת למישהו ולהגיד, תן לי מכות. כן. למישהו, להגיד למישהו, תן לי מכות, כאילו, בקטע של, נסה להתקיל אותי. כן. ואז אתה יודע, אז אתה חוזר הביתה, אתה יודע מה לא, מה לא הבנת. כן. תקשיב. או שאתה נכנס לקרב לזירה, אתה מבין מה עובד. בוא נפתח את הנושא. בן אדם בא למפגש הזה, עם שאלות מסוימות, ואז אני נותן לו תשובה, ואז אני מספק אותו. עכשיו, ברגע שזה מספק אותו, הוא כבר לא מקבל, הוא כבר... הוא פחות מקבל, הוא פחות מקבל. הוא מתמלא? כי הוא אומר, אני כבר כזה, אין לי יש לי. עכשיו, מה האמת? האמת היא שהוא לא מלא. אבל קשה לו להגיד, אני לא מלא. אז מה עושים? אומרים לו, תקשיב, לך תפתור לשכן שלך את הבעיות, אז הוא רואה שהוא לא יודע לפתור את השכן שלו את הבעיות, ואז הוא בא עם הבעיות של השכן שלו אליי, ואז אני כאילו נותן לו את התשובה לבעיות של השכן, ואז נתתי לו את הפתרון. ואני מסביר לו איזה משהו, נגיד שיהיה לו ביטחון עצמי, נגיד, אז הוא אומר, טוב, כבר יש לי ביטחון עצמי, אבל אז הוא לא מקבל יותר, כי הוא אומר, כבר יש לי. עכשיו, אם אני אגיד לו, מה, אתה לא רואה שאין לך? הוא אגיד, לא, יש לי, יש לי. עכשיו, הבן אדם יותר קל לו להגיד, השני לא יודע, מאשר נגיד שהוא לא יודע. אז מה, הם אומרים, אוקיי, יש לך? בבקשה, מה שיש לך, תיתן לו, תעזור לו. עכשיו, כשאתה מנסה לעזור לו, זה לא עובד, אז זה לא עובד, כי זה עובד, לגמגם. אז אתה אומר, רגע, רגע, אין לי, אין לי, תביא לי עוד, תביא לי עוד, תרץ לזה, תביא לי, תביא לי, אני צריך עוד להביא להוא. אני צריך להביא להוא. ואז שאתה הולך להביא להוא, אתה בינתיים בדרך, אתה מתחיל להתחזק. מה, שיווקי חבל לזמן. זה לא קטע, אני לא חושב שזה קטע חיש. זה קטע, כן, כן. לא, אני לא אכפת לך. אתה, הוא אמר שמהיבט מסוים, זה גם מהלך שיווקי, נכון? זה בסך יפה. אבל זה שיווק בהפוך, כאילו אומרים לך, נגיד לדוגמה, נגיד רוצים, נגיד רואים מישהו מסריח, אומרים לו שים דאודורנט, נגיד, הוא לא מוכן, אומר, לא, אני מה פתאום. אז אומרים לו, תקשיב, בבקשה שים לו שמה, משהו שופך לו שמה, אז כל פעם נדבק עליו קצת. לא, אני אגיד לך למה אמרתי את זה לא, כי בתחושה שלי... כן, רק שזה עבור המקורי שישווקו אותו. אני אצמד כאילו, למה זה לא נצמד לשיווק? זה תהליך לימודי. לא, תראה, שאתה אמרת שיווקי, זה כאילו כדרך לשווק אותי נגיד. מה יש לשווק אותי? לא. הכוונה היא שאתה משווק את זה לעצמך. אתה משווק את זה לעצמי, אבל בדרך כמו סמויה, אני קונה ממך הרבה זמן. עד, אני כל הזמן. אבל יש סוף, יש סוף. מה הסוף? הסוף שבסוף את כל המחסן שלו יהיה אצלך בבית, ואז יקנו ממך. יש סוף, אתה לא לנצח תישאר תלוי. לא, ברור שאני נשאר תלוי אצל המקום. אני בסוף אצלך לשפוך את הזה, וככה זה... לא, אבל יש סוף לתהליך. התהליך הזה הוא תהליך סופי. בסוף אתה הופך להיות המקור, אתה לא צריך ללכת לשכן להביא ממנו. כי בגלל החוסר שאני שופך בחוץ ואני חוזר למקור, אז כל הזמן אני בסוף מתמקח. שגם בזה, רגע, שגם בזה שכל יפה. כי אנשים, נגיד לדוגמה מפעל, שהוא מוכר המון מוצר מסוים, אז הרבה פעמים הוא אומר, כבר בוא נייצר את המוצר. כן. ובדיוק אותו שכל. עכשיו מה שאני אומר פה, אם אתה תמכור את המוצר הזה הרבה, בסוף אתה כבר תתחיל לייצר אותו. זה מה שעושים הסינים אחרי למעשה. הם קונים באמריקה טכנולוגיה. מייצרים 10 שנים, בסוף הם מייצרים לעצמם. ואז זה מה ש... בוא נמשיך, בוא נמשיך. בוא נמשיך. עכשיו, רבי נחמן אמר שזאת הסיבה. איך זה מתחיל? זה בתורה נון ג', נכון? רבי נחמן אומר, ה' ההולדה. מה זה ה' ההולדה?
רבי נחמן אומר, אם בן אדם מרגיש שהחיים שלו תקועים, שהוא לא מצליח להוליד, הוא לא מצליח להתפתח, הוא לא מצליח להתקדם, רבי נחמן אומר, זה כי חסר לך, היי, חמש, יש משהו, יש חמש שחסר לך. כמו שיש את החמסה הזה, רבי נחמן אומר שזה חמסה שחסרה לך. מה זה ההי הזה? זה נקרא היי הדעת. היי של החם, את החמישה דברים אין לך. עכשיו, ככל שאתה מתקרב אליהם, אתה הופך להיות יותר הצירתי, יותר זה, יותר זה, יותר זה. מה ההפך? ככל שאתה מתקרב אליהם, אתה מפסיק להיות יצירתי, כי אתה חוזר על עצמך. זה ההפך. בכל מקרה, רבי נחמן אומר שהצדיקים, הם רדפו או רודפים אחרי אנשים להחזיר אותם בתשובה. רבי נחמן, הדיוק אומר שמי שרוצה להיות צדיק, לפי ההנחיה הזאת, צריך לרדוף אחרי האנשים להחזיר אותם בתשובה. וכשאני חיפשתי את עצמי, אני מבחינתי, הייתי אפילו מוכן לשלם כסף למישהו שיבוא לשאול אותי שאלות. כן. רבי נחמן אמר פעם לרבי נתן, אמר לו, אם היה לי כסף, הייתי משלם לך כדי שתבוא לשאול אותי. עכשיו, מה אני בא לומר? אני בא לומר שאם היית מבין כמה תועלת אתה מקבל מזה שמישהו אומר לך, תעזור לי, לא תעזור לי בתן לי, תעזור לי בתן לי שכל, אם היית מבין שמישהו נגיד אומר לך, תקשיב, אני לא מבין משהו, תסביר לי אותו. אם אתה מבין כמה זה נותן לך שאתה מסביר לו, היית הולך ברחוב, היית אומר, אני מוכן לשלם כסף למי ששאל אותי את השאלה הכי קשה. כאילו בהפוכה. כן. אתה אומר, אני מוכן לשלם למי שירוב ושאל אותי שאלה שאין לי תשובה. למה? כי אז אתה מתפתח יותר. זה כאילו זה חשיבה הפוכה. זה הלוזרים אומרים, מה פתאום? למה שאני אחפש מה אני לא יודע? אבל זה פה, אבל פה זה חיפוש הפוך. פה תחפש מה לא, אתה לא יודע. זה כמו שאתה מתאמן באגרוף, אתה אומר, אני מחפש מי יכול לבוא לאתגר אותי. זה אותו דבר, אתה אומר, אני מפתח את החשיבה שלי, אני רוצה לראות מי רוצה לבוא איתי לדוקרב, בכל נושא כדי לפתח את החשיבה. יש כאלה שרוכשים ידע ולא מוכנים לתת אותו, כאילו שומרים אותה את זה לעצמם. כן, מפחדים. ממה הם מפחדים? מזה שעוד מישהו ידע. ואז הם לא יושבים יותר. נו, ואז זה תראי, אני חי במחלקת הרהיטים. עכשיו, מה זה במחלקת הרהיטים? מבחינתי, אם יהיה עוד 100 שולחנות כמוני, זה עוד 100 שולחנות, מה אכפת לי? יש שולחן, יש עוד 100. מצד שני, למה לא אכפת לי שעוד 100 שולחנות? כי אני לא חי במחלקת הרהיטים. אני מספיק משוגע כדי לחשוב שאני רהיט היחיד. לא משנה. מה שאני בא לומר, אצל אלוהים, אצל אלוהים, המלך אמר לבן שלו, אני מוסר לך את המלוכה בחיי. אני נותן לך להיות מלך כשאני עוד חי, לא אחרי שאני מת יהיה מלך, כשאני חי אני נותן לך להיות מלך. עכשיו, איזה מלך ייתן? כי הוא לא בתחרות איתו. לא בתחרות, אין תחרות. זה כמו ש... זה כמו אבא ואלה. אין תחרות. אז אותם אנשים שלא מוכנים. אותם אנשים שלא מוכנים. לא, זה בסוף הוא יירש אותי. עכשיו שלא יעקוף אותי, שלא יתפוס זה. אתה יודע? אבל אותם אנשים אז בעצם... כמו זה לא תחרות. זה כמו... אני אתן לך דוגמה. נגיד יד ימין... נגיד ש... לא, היא מתחרה. נגיד שעכשיו היה מזון. כן. שהוא יכול להספיק כל יד ימין על יד שמאל. יד ימין הייתה מעדיפה שזה יהיה לה ולא ליד שמאל. אבל כשהבן אדם אוכל בפרספקטיבה הגדולה, אם אתה אוכל, אתה לא בודק, רגע, אני רוצה לדמיד, אתה אומר, אני ששווה, כאילו, אתה אומר, לכל הגוף אתה נותן. עכשיו, אם אתה פועל מהתודעה העליונה, אז אתה, שכולם ידעו. מה את אומרת, כן? מה עם ההפך? אוקיי, אז מה ההפך? שלא ידעו. כי אם ידעו, לא יהיה מי לדבר. כולם יהיו באותו דבר. המצב לא כזה זוהר. יש מזל, יש סוד. רבי נחמן אמר, יש סוד שגם אם אני מגלה אותו, הוא נשאר סוד. אז אין בה, אפשר לגלות אותו, כי בכל מקרה לא תבין. את ההפכים? רבי נחמן אמר, יש לי סוד, אני אגלה לך אותו, אל תדע, גם אחר כך לא תבין, גם אחר כך לא תדע מה אמרתי לך. טוב, מה הבנת אתה? מה שאלת? תחזור על מה ששאלת ומה הייתה התשובה? אני שאלתי על החמישה סעיפים של האלוהים. שמדבר עליהם רבי נחמן, ולא הבנתי על מה להסתמך, אבל הייתה חשפה לי אינפורמציה שרבי נחמן מסביר, השלושה או ארבעה סעיפים קודמים לתהליך של החמישה סעיפים. שמה הם, אתה זוכר? אישה נאה, גירה נאה וכלים. למה זה אישה נאה? אישה נאה זה גוף. הגוף שלי. שמה זה אומר גוף נאה? גוף נאה זה אומר... ההכלה שאני יכול לקבל את הדברים. גוף הכוונה, גוף שלא נמשך אחרי תאוות. אחרי תאוות וכל מיני חשקים וכל הדברים האלה. בדיוק. ורצונות.
הוא צריך אבל לחפש את זה בסוג איזון מצוין מסוים. את האמת, את האמת, רבי נחמן לא אמר את זה. אין לי בעיה שתוסיף את זה, אני לא מתנגד, אבל רבי נחמן לא אמר את זה, זה תוספת שלך. אני לא נגדך, אבל רבי נחמן לא אמר את זה. לא, אבל אני מוסיף את זה. לא, אבל שנדע שזה תוספת שלך. כן, שזה אומר שאם אני חי בחומריות, אני צריך גם קיום מינימלי של החומר, אז אני צריך משהו שמאוזן. ברור. לא יכול לבטל לחלוטין, לא לעשות. נכון, לכן אתה גם לא יכול להיות מאושר ב-100%, כי אתה אומר, אני מאושר 100%, אבל צריך גם לסבול קצת. לא משנה, עזוב, נו, אני לא משנה, תתפוס את הקונספט. בית טוב להכיל יראה לדברים שאני לומד, מאנשים שיש להם חוכמה, הודעת, לנסות להכיל את זה, ליצור מזה מצב טוב, ו... ולא לזלזל בזה, זה של היראה, יראת שמיים, אוקיי. קבל כל מה שיש. שלוש, זה היה... כלים נעים. כלים נעים, זה לקבל, להכיל ולשפוך ולתת לזולת, סוג של למידה, ללכת ללמד בעצמי. אתה צריך כמשימה, והסברתי את זה פעם, לחפש אנשים שמוכנים חצי שעה ביום, שעה ביום, שאתה יושב ואתה מלמד אותו. מה זה אומר? שהוא שואל אותך שאלות ואתה צריך לתת לו, אתה צריך לתת לו את התשובות. נכון. ובעצם זה שאני... עכשיו אני מניח שבכל כדור הארץ אתה יכול למצוא מישהו שירצה שתסביר לו. נכון. יש שם רוצה, אבל אני לא מרשה לעצמי. אין לך מושג פי כמה אתה תהיה יותר חכם אם תעשה את זה. נכון, כי הוא נותן לי סוג של לראות את המראה של עצמי, ואם חסרה בי המראה... אז אתה קולט מה פי... כי אצלך, כשאתה שואל שאלה ואתה נותן תשובה, אתה לא רואה איפה פיקששת, אבל הוא מחרגע, לא הבנתי. אז אתה אומר, רגע, מה לא הבנתי? בוא נסביר עוד פעם, עד שאתה תבין מה אתה לא הבנת עדיין. אוקיי. ומה עם הגאווה שיכולה לעלות כתוצאה מזה? מה עם הגאווה? עכשיו פה יש בלבול. כי בדרך כלל מה שקורה זה שאנשים חושבים... נהיו גאוותנים על זה. מה שיפה בסיפור, טוב, שרבי נחמן אומר, תדע לך, הצדיקים רודפים אחרי אנשים להחזיר אותם בתשובה, לא בגלל הגאווה, בגלל שהם רוצים להתקרב לאלוהים. למרות שאם הם רוצים להתקרב לאלוהים, זה אומר שיש להם גאווה. ורבי נחמן בעצם בא להגיד לך, תדע למה הם רודפים אחרי אנשים, כי יש להם גאווה. לא משנה, בכל מקרה, הוא כאילו הביא את זה באפורים שנוסף לגע, אם הם רוצים להתקרב, אז הם עוד בגאווה, אז למה הם צריכים להתקרב? בכל מקרה, זה פשוט. מה התשובה? התשובה היא כזאת. בדרך כלל מה שקורה זה שאנשים מתפתחים רוחנית, ואז הם בטוחים שהם כבר הבינו, ואז הם הולכים ללמד אחרים, ואז הם נתקעים איפה שהם נשארים, ומצבם חמור בדרך כלל. אבל בינם צריך לזכור, רבי נחמן אמר, עד שאין לך שלמות, שאין שלמות אחריה, כאילו עד שלא הגעת לשלמות, אבל לא סתם שלמות, שלמות שאין אפשרות להתקדם, שאפילו בתיאוריה אתה לא יכול להתקדם. כאילו, יש מי אומר, תראה, אני שבע, אבל אולי מחר אני אוכל לאכול עוד. כשאתה מגיע למצב, שאלה שהגעת, זאת אומרת, גם אלוהים לא יכול לחדש לי שום דבר. אפילו בעוד 100 שנה הוא לא יכול לחדש לי שום דבר. אם הגעת למצב כזה, אתה יכול להתחיל ללמד. עד אז, עד אז, תזכור שאתה תלמיד. זהו, בגלל. אבל עדיין אפשר, אתה יכול... אז התרגולות האלה שאני עושה עם מי שאני מלמד, זה רק תרגולות כדי... אתה צריך ללמד אותו, ללמד אותו, אבל אל תשכח שאתה עדיין תלמיד. שאתה עוד תלמיד. אל תשכח מה המטרה של הלימוד. אם המטרה של הלימוד זה כדי להראות לו כמה אני חכם, אז אתה דופק את עצמך, כי אז אתה עוד יותר חושב שאתה חכם. נכון. אתה צריך להגיד, אני לומד איתו כדי להבין את עצמי יותר טוב. כאילו בתוך מקום של למידה. ולהמשיך ללמוד. אז מעצמו אתה אוקיי, איפה הגענו עכשיו? עכשיו, מה זה תלמידים נעים? למה רבי נחמן אומר תלמידים נעים? שואלים. הוא לכאורה יכול להגיד תלמידים? למה תלמידים נעים? כי הוא אמר שיכול להיות לך תלמידים קוקויים, שאתה מלמד אותם, ואתה לא מפיק הרבה תועלת מזה שאתה מלמד אותם. למרות שזה לא מדויק. אבל יש תלמידים נעים, הכוונה היא שאם אתה מוצא אנשים חכמים, ואתה מדבר איתם, אז זה תורם, כאילו, לפעמים אפילו תלמידים, יש תלמידים שזה נותן לך יותר ללמד אותם. אף שאני בא להגיד שגם בתוך התלמידים, כשאתה מלמד אותם, אם תהיה לך זכות, אתה תמצא תלמידים שכשאתה מלמד אותם, אתה תפיק יותר תועלת מזה שאתה מלמד אותם. זה צריכים להיות חכמים יותר. וכל מה שרבי נחמן דיבר, זה לא מדובר עליי, שמעת? חוץ ממני. חוץ ממני. סתם, חוץ ממי שסיים. למה? כי אם סיימת, זה כבר לא משנה לך. אתה לא צריך תלמידים, לא צריך חמישה דברים, ולא צריך שום דבר. זהו. כבר עסקת את זה. עכשיו אתה יכול לך לישון. כאילו, את כל התארים... אתה לא מחפש, זה לא משנה לך. אתה יכול ללמוד מפה, ללמוד משם, משם, מפה, ללמוד, לא ללמוד, יש, אין, זה אותו דבר. זה בכל זאת אתה מלמד.
כן, כמו שאני אוכל לפעמים. טוב, הבנו את הנושא הזה? כן.